צבוני הצב, כתבה ריקי זקן. בבוקר של סתיו התעורר צבוני הצב, ידיים מתח, רגליים מתח, וגם צוואר. והלך והלך ועצר. צבוני נעצב, כי חלף הקיץ, הסתיו כבר כאן, ואין לו מגפיים, ותכף הבוץ. צבוני עצוב מאוד. הוא לא אוהב שהשמש משקרת, עושה כאילו חם בחוץ, פורצת קרן, כאשר קר בחוץ בעצם. צבוני בשריון התכנס, הסתתר. והנה חבריו באו לבקר אותו עכשיו. הם הביאו לו מתנה לכבוד הסתיו. החיה הוא צבוני, מדוע לא עונה? הם קוראים ומחפשים, מדוע צבוני מסתתר? צא מן השריון חבר, הגענו לבקר. צא מן השריון עכשיו, נריח ריחו של סתיו. צבוני הצב, ידיים מתח, רגליים מתח, וגם צוואר. הלך והלך ועצר. הביטו חבריי, כבר בוץ ואין לי מגפיים. אחזור ואסתתר עד שיחזור לו הקיץ. צבוני הצב, אמרו לו חבריו, הבט הוסמך לסתיו. הנה מגפיך שהבאנו לך במתנה. הבוץ יותר לא יפריע לך.